קליינט שאנחנו רוצים להוסיף, יש לנו פה אייטם שאותו נוסיף בהמשך. אוקיי, אז פה יש לנו, אנחנו מבקשים מה-DAO.add ואנחנו שולחים לו את הקליינט to add, שזה בעצם הקליינט הזה, לייב מיכאל. בואו נריץ. אוקיי, בואו נעדכן פה את הטבלה של קליינטים. פה ניתן לראות שהוא נוסף, קיבל ID 34. בואו כעת נוסיף, בואו כעת נסיר קליינט אחר. לדוגמה נסיר את אריאל. בואו נראה גם פה שלאריאל יש אייטמים. הנה ה-ID של אריאל, יש לו שתי אייטמים. עכשיו בואו נסיר את אריאל. כשנסיר את אריאל אנחנו נסיר אותו משתי טבלאות, גם את טבלת הקליינטים וגם את האייטמים ששייכים לו. פה ניתן לראות שהוא הוסר. פה ניתן לראות שהאייטמים שלו הוסרו. כעת בואו נבדוק האם יש לנו פה לקוח ונשלח את הקליינט שקודם הוספנו, לייב מיכאל. אנחנו צריכים עכשיו פה לראות שנקבל true, שהוא אכן קיים במערכת. הנה פה מחזיר לנו שהוא אכן קיים. כעת בוא נוסיף לאותו קליינט אייטם חדש בשם INFI. רק צריך לברר מה ה-ID שלו. 34. נריץ. פה ניתן לראות שזה הוסף ל-ID שלו ספציפית 34. כעת בואו נקבל את האייטם הזה, את הליסט שלו, ליסט 34. כעת פה יודפס לנו האייטמים שיש לו. במקרה הזה ספציפית יש לנו אייטם אחד שאותו הכנסנו. הנה האייטם. עכשיו אנחנו נעדכן את האייטם שהכנסנו. עכשיו פה אנחנו נותנים את ה-ID של האייטם, שזה יהיה 29, ואת ה-new value, שזה בעצם יעדכן לנו את הערך שיש לנו כאן. והנה הוא קיבל new value. וכעת הסרת האייטם הזה. נראה פה 29. נריץ. ונראה שהוא הוסר.